יצחק, אתה הכנסת את אמביה. נציב יום, הצלחה ורפואה שלמה לכל משפחת אמביה. יזכו לדבק בצדיק האמת באמת, להצטרף לקהילות פז, לאכול רק כשר ולשוב בתשובה שלמה מהרה. וירב העם עם משה, ויאמרו תנו לנו מים ונשתה, ויאמר להם משה, מה תריבון עמדי, מה תנסון את אדוני. ורשי אומר, היוכל לתת מים בארץ צייה, העם רב עם משה, מבקש מים לשתות, ומשה אומר להם, מה אתם רבים איתי? מה אתם מנסים את השם? מה הניסיון? אומר רשי, היוכל לתת מים בארץ צייה? הם לא אמרו, כי הם מסתפקים ביכולת השם לתת מים בארץ צייה. הם אמרו, רק תנו לנו מים ונשתה. והתורה היא פרשה את דבריהם אלה, שהכוונה שלהם היא כמסתפקים בעיקר יכולת השם. באמת זה לא הלשון, אלא הם אמרו תנו לנו מים. ולא אמרו את זה כמסתפקים, כאילו יש להם ספק אם הקדוש ברוך הוא יכול לתת להם מים בצייה. רק התורה היא שפרשה את דבריהם, שכל הדברים בעומק מחשבתם, הייתה כמסתפקים בעיקר יכולת השם. וכן נראה גם ברמב"ן. ועוד יותר משמע כן ברמב"ן, בפרשת ויתחנן על הפסוק לא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע. כי בדברים שהם אמרו תנו לנו מים, הם עברו על לא תנסו את אדוני. למה? אם אדם בקש בקשה, בזה הוא מנסה את השם. אלא ירדה תורה לסוף דעתם, כי כל כוונתם לומר, היש אדוני בקרבנו. ולכאורה אחד המשמעות מבקשת מים, לעניין ניסיון שמנסים את השם, היוכל לתת מים בצייה? איפה אפשר ללמוד את זה מתוך הכתובים? באשר נראה מדברי הרמב"ן שם הוא, כי ודאי הנצרך לדבר ומתפלל עליו, טוב הדבר ומשובח. יהודי שצריך משהו מאת השם ומתפלל אליו, זה דבר טוב ומשובח. כי הוא שופך שיחתו לפני המקום, מגיד את צרתו ומקווה לישועת השם, שיחון אותו ויתן לו כמשאלותיו, כי הוא יודע שהוא הכתובת היחידה שיכול לתת ולעניק. אבל זה אחרת באיש שבא כמבקש ותובע בטענה, כאילו מחויבים לתת לו, תנו לנו מים ונשתה. הוא תולה במעשיו, כשהוא אומר תנו לנו מים ונשתה, הוא תולה במעשיו שהוא נקרא עובד. עובד הוא. הוא מתנאי העובד שנותנים לו פרס עבור שימושו, נותנים לו שכר. והיה הפרס שלו, אז תנו לנו מים ונשתה. איש כזה שאומר כך, כל עבודתו היא עבודה תלויה ולא ודאית כלל. הוא לא עובד השם בכלל, הוא עובד בתנאי. יש שכר?
או אין שכר. יש שכר, אני עובד. אין שכר, לא עובד. ולפי עומק דעת התורה, הוא אומר בעצם, היש אדוני בקרבנו לתת כבקשתו, אם כן, אז אכירהו ואלך אחריו. ואם לא ייתן לי בקשתי, אעזבהו. התורה ירדה לסוף עומק דעתם, שמאחורי כל זה הם עובדים עבודה תלויה. לא עבודה ודאית בכל מצב. לא בכל מצב. יש נפקא מינה, עובד. אין נפקא מינה, ביי. חוזר למקומי ולעירי, לאשתי ולילדיי. ביי ביי. התורה עמדה על סוף דעתו של אדם העובד על מנת לקבל פרס. בעומק לבבו הוא עובד עבודת ספק ולא עבודת ודאי. אם ייתן מים, נאמין בו ונעבדהו. ואם לאו, נכפור בו ונעבור על מצוותיו. כי אין האדם העובד על מנת לקבל פרס, כמו שאנחנו סוברים בסקירה ראשונה, שהוא בין כך ובין כך עובד את השם. אבל כיוון שיש גם שכר בעבודת השם, אז הוא מקווה לקבל שכר. הוא לא יפסיק לעבוד, ככה אנחנו חושבים, שעובד על מנת לקבל פרס, זה עובד תמיד. אבל הוא גם מקווה לתקוות השכר. אבל לא כן הדבר. איש כזה הוא באמת לא עובד השם בכלל. מי האדון שלו? השכר. זה הבעבית שלו. יש שכר, עובד. אין שכר, לא עובד. כמו היפנים, האלוהים שלהם זה הכסף. זאת אומרת, אם יש שכר, עובד, אם לא. זה נקרא עובד על מנת לקבל פרס. אז לא כמו שחושבים, העובד על מנת פרס, הוא מקווה גם לשכר. למה לא? אם אפשר לקבל שכר, למה לא? למה לא? לא. תמיד הוא יעבוד, אבל אם מקבלים שכר, אז הוא מקבל לשכר. לא. מי שעובד על קבל פרס, זה אדם שלא עובד את השם. זה עובד בשביל השכר, והשכר זה האדונים שלו. כי על כן, אם ישנו שכר הוא יעבוד, ואם לאו הוא לא יעבוד. אלא שממילא, דרך אגב, הוא משתף גם את רצון השם. בגלל שיש שכר, אז אני גם עובד את השם. האיש הזה אין עבודתו בתורת ודאי. הוא לא עובד בכל מצב, בכל מקרה, בין אם הוא מקבל עונש, בין אם הוא מקבל שכר, הוא לא עובד את השם. אין עבודתו תורת ודאי. כי עיקר אמונתו ועבודתו היא על השכר. וזה מה שהם ביקשו. תנו לנו מים ונשתה. הלו, איפה השכר? צריך לשתות. איפה זה? ואם יבוא המים ותתמלא בקשתם, אז גם השם שעל ידו התגלגל הדבר הוא טוב. יופי. האדון טוב הביא לנו לשתות. אחרא כעניין צדדי, כעניין אמצעי ולא יותר. כי עבודה על מנת תקבל שכר יוצאת מאמונה חלושה. כמו שכתוב בעקרה שם המקום ההוא מסע ומריבה על ריב בני ישראל ועל נסותם את אדוני למור, היש אדוני בקרבנו עם עין. לשון הרמב"ן בפרשת ויתחנן, פירוש כאשר ניסיתם במסע שלא תאמרו אם יש אדוני בקרבנו לעשות לנו ניסים או שנצליח ביותנו עובדים לפניו ונסבע לחם אז נשמור תורתו. כי הכוונה שם כך הייתה. אם יראו שהשם ייתן להם מים בנס ילכו אחריו במדבר ואם לאו יעזבו. כי אין ראוי לעבוד את השם על דרך ספק. ואין ראוי לעבוד את השם על מנת לקבל פרס. ההוראה של המילה ניסיון
אין הכוונה ניסיון בבחינה שבוחנים את יכולת השם. אין לפרש חלילה כך. הרי כבר נאמר וירא ישראל את היד הגדולה, וכבר האמינו אמונה שלמה בכל הניסים שראו במו עיניהם. אז מה זה הזהרה? לא תנסו את אדוני כאשר ניסיתם במסע. הכוונה על הבקשה אם ייתן ואם לא ייתן. התורה היא מצאה בעומק עומקם איזה פגם בעבודתם, כיוון שזה היה בקשה ולא תפילה. מבקשים כאילו טובעים, מגיע לנו, תנו לנו מים ונשתה, לא כמתפללים. תפילה של בן ישראל היא בקשת רחמים ותחנונים, וזה הסוד של התפילה, וזה הסגולה שלה, כי היא עבודה תמה, והיא לא תלויה כלל וכלל, אם יענה לו, לא יענה לו, ייתן לו, לא ייתן לו. תמיד בן ישראל מתפלל לשם, הוא יודע, הוא מקור כל הברכות, הוא נותן הכל, רוצה לתת, רותן, לא רוצה, גם טוב. הוא יודע בדיוק מה הוא עושה ולמה. זה מתפלל. אבל מי שמבקש ותובע, זה משהו אחר לגמרי. מדברי רש"י, זה היה רמב"ן עד עכשיו, מדברי רש"י, מה תנסון לומר היוכל לתת מים בארץ צייה? נראה שהתורה ביקרה אותם בצד אחר. בתוך דבריהם אלה מונח עמוק עמוק, היותם כמסתפקים בעיקר יכולת השם. והעניין הוא כי אחרי שתפילה לא הייתה כאן, אלא תביעה ובקשה, והבקשה הזאת לא נקראת תפילה. אם כן, מה הייתה הבקשה? מה הייתה הבקשה? ממה נפשך? אם הם מאמינים שהשם משגיח ויודע שהם צריכים למים, אז הוא ייתן להם גם בלי שיבקשו. אם אתם מאמינים שהשם משגיח, אז הוא משגיח. אז הוא ראה שאין מים, אז הוא ידאג שיהיה מים. אם אתם מאמינים ב-100%. ואם אין ברצון השם ליתן, יכול להיות שהוא לא רוצה לתת. אולי בעוד יומיים, לא עכשיו. ואם הוא לא רוצה לתת, מה תועיל הבקשה? אתם לא מתפללים, אתם תובעים, מבקשים. הרי אם הוא משגיח, בשביל מה הוא צריך שתתבע אותו? תגיד לו, תן מים. מה? אחד שמעסיק אותך ומשלם ב-30 לחודש, בשביל מה ב-28 לחודש אתה אומר לו, תן משכורת. אם כל חודש הוא נותן לך משכורת, ותמיד בזמן, מה העניין של הבקשה והתביעה הזאת עכשיו? ואם הוא לא יכול לתת לך, אז מה יועל שתגיד לו ב-28? אז אם כן, בהכרח שבבקשה שלהם תנו לנו מים, ירדה התורה לעומק העומק, שהיה איזה הרהור ופקפוק בהשגחת השם ביכולתו, היוכל לתת מים בארץ צייה או לא. היש אדוני בקרבנו עם עין. וזה העניין שהם הוזהרו עליו, לא תנסון את אדוני. אמנם גם בתפילה כבר רבים מתקשים ושואלים, מה המקום לתפילה? וכי נעלה מעת השם חלילה צורכי האדם ומה שטוב לו, בשביל מה צריך להתפלל 3 פעמים ביום? אלא כמו שאמרנו, הדברים חלוקים לגמרי. לא הרי תפילה כהרי בקשה, נהרי, תנהר, תנהר. כי התפילה היא כבן השופך שיח לפני אביו שבשמיים. תפילה זה כמו בן ששופך שיח לפני אביו שבשמיים. זה הסוד של התפילה והסגולה שבה. כי בה אדרבה הוא עוד מתקרב לפני האלוהים. על ידי התפילה אדם מתקרב לאלוהים, ונשלמה פרים
שפתנו במקום קורבנות שמקרבים את האדם לשם, היום עם השפתיים בתפילה אנחנו מתקרבים אל השם. ובא יודע הוא לפני מי הוא עומד, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שלא לבדו היכולת והממשלה, ואין עוד מלבדו. הנה לנו שני פירושים בעניין הניסיון שמוזרים עליו בלב. שני פירושים בעניין הניסיון במוזרים עליו בלב לא תנסו. לפי דברי הרמב"ן זו הזהרה על המשמש את הרב על מנת לקבל פרס. אדם כזה אין לו רב, הרב שלו זה הפרס, השכר. אם יש נפקותה, יוצא מזה משהו, אני עובד, עובד מסור, נאמן, אבל לא עובד אצלך, אני עובד בשביל השכר. השכר הוא האדון שלי. לפי דברי רש"י, הפירוש הוא על ניסיון כפשוטו, ביכולת השם והשגחתו יתברך. זאת אומרת, לא שהשם לא משגיח, אבל כאילו, חס ושלום, חס ושלום, כאילו, הוא לא תמיד משגיח בזמן בדיוק, כאילו, יש פקשושים כאלה. ונורא והיום החילוקים האלה בדקות, בדקות שנתפסו ישראל בדבריהם. הם לא אמרו ככה, היוכל השם לתת מים בצייה, הם לא אמרו את זה. אבל בעומק של המחשבה שלהם, מאחורי המילים, תנו לנו מים ונשתה, לפי הממה נפשך שעשינו, אז ברור שהיה שם בדקות איזה הרהור כזה, או צורך שכר או לא. כאילו, אני לא מוכן לעבוד בתנאים כאלה שאני כמסתפק, לא בא לי בזמן בדיוק מה שאני צריך ומה שאני רוצה. ורואים מה ההבדל בין בקשה לבין תפילה, וכמה אנחנו חייבים בעבודת השם בזהירות, שלא יצא מהדברים שלנו אפילו שלא נשמע מתוכם הרהור וערעור או משהו, אבל בשמיים יודעים מאיפה מוצא הדברים, מה בעצם מסתתר מאחוריהם, ומה התחושות שלך, ההבנות שלך, ההשגות שלך, וידון אותך לפי זה. זאת אומרת, אם נראה בן אדם שכל ימי חייו עבד את השם, אבל זה היה בשביל שכר, כי ברגע שהפסיקו לו את השכר, הוא הפסיק לעבוד. מה מתברר? שמעולם הוא לא עבד. מעולם הוא לא עבד. הוא עבד את השכר. ידוע מעשה, יש אומרים אותו על הגאון, יש אומרים אותו אחרת, שפעם אחת סיפרו לו שיש אדם למעל גיל 100 והוא צדיק, ואחרי כל תפילה הוא בתעניות, הוא יושב על סלע מחוץ לבית הכנסת, וכולם עוברים והוא מברך אותם, מברך אותם בעריכות, שעות, מברך, מברך את עם ישראל, מברך את עם ישראל. אז כל כך התפעלו ממנו וכולם דיברו עליו ואמרו עליו והכל והכל. אמר להם, תקחו לו את הסלע משם. לקחו לו את הסלע, יצא, ראה שאין סלע, מת. מה שהחזיק אותו הסלע. למה? הכבוד שהוא יושב, וכולם עוברים, והוא מברך אותם. זה החזיק אותו. האריך ימים, צם, מתענה, כל. מדהים. זאת אומרת, יכול אדם, אפילו הוא לא יודע בעצמו, שהוא רק עובד השם, רק בשביל שכר. איך אתם רואים אנשים שיורדים פתאום? מה פתאום הם יורדים? מה קרה שהם יורדים? מה השתנה? אלוקים השתנה? מה שידעת קודם, מה? לא נכון? מה, התברר לך הפוך? אתה יכול להוכיח לנו הפוך? שאין אלוקים, אין השגחה, אין כלום? בוא, בוא תוכיח. לא, לא, הוא לא יכול להוכיח. אז למה? לא מקבל מה שאני רוצה. לא מקבל מה שאני רוצה, לא השגתי את מה שחשבתי, יכול להיות כבוד, לא מתייחסים אליי, לא זה,
מטילים עליי כל מיני תפקידים שלא מתאימים לי, לא שואלים אותי, עושים ככה. ביי! חוזר למקומי, אל ארצי ואל מולדתי. כמו יתרו. יתרו! בא והתגייר. טררם, פרשת יתרו, והכל. עם ישראל נכנסים לארץ. אומר לו משה, לך עמנו. ולא, לא, אני חוזר לארצי אל מולדתי. מה קרה? הוא אומר, כשמגיעים לארץ ישראל, כל בני ישראל מקבלים נחלה. אבל הגרים אין להם נחלה בארץ ישראל. ואני גר. אני אבוא לשם, אין לי נחלה. בחיית, בשביל נחלה, ניתן לך מקום, מה אתה דואג? לא תנחל כמו כולם, ניתן לך מקום. מה פירוש? נשים אותך אפילו בסנדרין, ותשפוט את העם, וניתן לך תפקידים, וניתן לך זה, והיית לנו לעיניים, וכל מיני שכנועים. לא, אני חוזר בחזרה אל ארצי ואל מולדתי, שם יש לי נחלה שלי, יש לי שדה וחרם שלי, יש לי הכל שלי. אם אני לא מקבל את מה שזה, כולם מקבלים ואני לא מקבל, ביי, ביי. חזר יתרו למקומו, לא יאומן, לא יאומן, לא יאומן, מה זה בן אדם? מה זה בן אדם? יכול להגיע לרום. המעלות והמדרגות, יכול להגיע להשגות עליונות, וכשנוגעים לו, כמו שאומרים, כן, במשל, בקישקה, עד כאן, יכול להחמיר באתרוג, להסתכל עליו עם פנסים, עם מיקרוסקופים והכל, אבל בשר, הוא לא רואה שום דבר, הכל זה בסדר, מה קרה לך? אפשר לאכול, אפשר לאכול הכל, מה? כולם אוכלים, כולם קונים אתרוגים, לא כולם בודקים כמוך, עם פנסים ועם מיקרוסקופים, למה אתה מחמיר, למה אתה מגזים? תקנה כמו כולם, תסתכל יפה, סע. לא, הוא חסיד, הוא זה, הוא מדקדק במצוות. אז איך אתה אוכל ליטרה בשר, נבלות וטריפות, בלי בדיקה? איפה המיקרוסקופ, איפה האורות, איפה הבלשות, איפה? נגמר? כשמגיע לקישקה, למעיים, בתנם אלוהיהם, נגמר. תנו לנו מים ונשתה. תנו לנו מים ונשתה. הלו, איזה תביעה, איזה בקשה. מה עומד מאחורי זה? מנסים את השם, אה? תנו לנו מים ונשתה. ואם לא, ואם לא, אז מה? אז אתם הולכים, נכון? עוזבים? ביי. אני עוד אחזור. אמרתי, אתה לא תחזור. אני אעזור, אתה לא תעזור, אני יודע, לא תעזור. שיעור הבא עוד מעט.